שלום וברכה, אנחנו בלימוד יסודות בפנימיות התורה, הספר התורה אדם ומה שביניהם, פרשת האזינו. מיהו האיש האמיתי של האדם? האדם נתון בין שמיים וארץ. שמיים אינם התכלית שבאדם, המקום אליו צריך להגיע. הוא הקרוי בשם ברבים שמיים. שם ביחיד. שמיים ברבים, כמו יד ידיים. הארץ הינה הרצון שבאדם. תפקיד האדם לחברו עם השמיים. האדם מצוי בין רצונו לתכליתו, כאשר בכל פעם רצון אחר מובילו. האם לעולם יהיה חלוק האדם בין שני מושלים אלו, בין שמיים וארץ, או שמא יוכל לחברם? תפקידו של האדם להגיע עם ראשו השמיימה, בלי לנתק רגליו מן הארץ. בתורות המזרח מלמדים את האדם להתנתק מן הרצון, לוותר עליו, ובכך להגיע לשמיים, להיות הבורא עצמו, הנקרא בלשונם להתחבר לאור, להיות הוא. אני אקרא ואחר כך אני אסביר. מהי הבריאה? ומן הבריות המצויות בבריאה. הרצון הוא יציאה של יש מאין, הוא הבריאה. אוקיי, היה לי תקלה קטנה בהקלטה, חבל, היה קטע חזק. אוקיי. אני אקרא עוד פעם. האם לעולם יהיה חלוק האדם בין שני מושלים אלו, בין שמיים וארץ, או שמא יוכל לחברם? תפקידו של האדם להגיע עם ראשו השמיימה, בלי לנתק רגליו מן הארץ. בתורות המזרח מלמדים את האדם להתנתק מן הרצון, לוותר עליו ובכך להגיע לשמיים, להיות הבורא עצמו. הנקרא בלשונם להתחבר לאור, להיות הוא. מהי הבריאה ומן הבריות והבריות המצויות בבריאה? נראה לי שקראתי את זה, את ההסבר לא, את הקלה לא הקלטתי, אבל אני אקרא עוד פעם. הרצון הוא יציאה של יש מאין, הוא הבריאה, הוא היש הכללי של כלל הבריאה, כאשר הוא מפורט לרצונות פרטיים, המבוטאים בצורות פרטיות של רצונות. הרצון הוא חומר הבריאה, כל חומר מצוי עם צורה, הצורה היא החלל שיוצר החומר. כל בריאה או בריאה שונה מחברתה בצורתה הפרטית, בחלל הפרטי הגבול בתוכה עצמה. הישות המורכבת מחומר עם הצורה הגבולה בתוכו היא הישות הפרטית של כל בריאה או בריאה. אוקיי. אז אמר לנו פה, האדם נתון בין השמיים לארץ, בין התכלית לרצון, בין הפנימיות לחיצוניות, בין הנשמה לגוף. תפקיד האדם לחברם. שם זה ביחיד שמיים, זה כאילו ברבים כמו יד ידיים. היות והתכלית היא במקום הכלל. אומר, האם האדם יהיה חלוק? תמיד או יחבר אותם? אז תפקיד של האדם להגיע עם ראשו השמיימה, בלי לנתק רגליו מן הארץ. אבל הארץ אין הכוונה לארץ הגשמית, אלא זה סימן. מה הכוונה?
הארץ הגשמית זה רק לבוש מסוים לדבר הרוחני שנקרא ארץ רצון ההשתוקקות של האדם. יכול להיות לזה הרבה לבושים, לא לבוש של הפיזיקה, יכול להיות לזה לבוש ביולוגי, נפשי, פסיכולוגי, נשמתי, רוחני, בעולמות הרוחניים. לכן אנחנו לא מגבילים את המושג להדמיה הגשמית, כי זה רק פרט קטן. כשאני מדבר על הארץ במובן הרוחני, זה הרצון ההשתוקקות, אז אני יכול להשליך את זה להרבה הרבה דברים. אבל אם אני תופס את המושג ארץ רק בהדמיה הגשמית, אני מוגבל בהשגתי. וזה הטעות בתפיסה החיצונית. כי להיות בירושלים, אם אני תופס את ארץ ישראל רק מבחינה גשמית, יכול להיות שאני בארץ ישראל, אבל אין לי רצון של יראה ואהבה ישר לאל. אז אני לא באמת בארץ ישראל, אבל אני כן בגירוי הטוב ביותר, שנקרא ארץ ישראל. לכן יש מצוות יישוב הארץ. אבל מצוות יישוב הארץ זה מבחינה רוחנית, גם לא רק בהדמיה הגשמית. הפעולה הגשמית עצמה לא מספיקה, אני צריך לחבר אותה לפנימיות. אם אני גר בירושלים, מלשון ירא שלם, שאני אהיה ירא, יראת הרוממות ושלם בבחינת האהבה, זה נקרא ירושלים. הר הבית, הר המוריה, מלשון יראת הרוממות, שיהיה לי הרהורים כאלה, זה נקרא שאני בהר הבית. אבל דרך הפעולות הגשמיות אנחנו מגרים את התודעה הגשמית. אבל זה לא מוגבל. גם צדיק גדול, והיה לי קטע טוב שדיברתי על זה והתקלקל לי בהקלטה שזזתי את המיקרופון, לא משנה, אז מה שאני אגיד, מה שלא הוקלט לא נורא. גם צדיק גשמי, זה לא שההדמיה הגשמית פתאום משתנה, היא תמיד תהיה מוגבלת, היא רק גירוי, היא לא יכולה להכיל את הרוחניות. אבל צדיק גדול מגירוי קטן גשמי מעורר בתודעה דברים עצומים, ואפילו בלי הגירוי, על ידי הדמיון האלוקי שלו, וביד נביאים אדם הוא יכול לגרות. עם זאת, גם צדיק במדרגה גבוהה, אצלו הגשמיות תהיה ביטוי לפנימיות שבו, במקום גירוי שבא לאמן. אבל גם הביטוי הזה יהיה סמלי. למה? כי עיקר הביטוי הוא במציאות הרוחנית. היות והגשמיות מטבעה היא מוגבלת. אז מה זה שבעל הסולם אומר שהתמונות הגשמיות נפחות לרוחניות? הכוונה שהאדם בתודעה רוחנית פשט לגמרי את הרוחניות מהזמן והמקום, אז ממילא הוא רואה רק רוחניות, ומבחינתו כבר אין גשמיות. אבל הגשמיות מטבעה היא לא שלמה. הטעות בתפיסה החיצונית, וזה לא טעות גם, זאת אומרת, זו התפתחות, זו אבולוציה רוחנית של האדם, אבל לא להישאר קוף כל הזמן, קוף שבאדם. שהוא כאילו חושב שהדבר הגשמי הוא עצם הדבר, כמו ילד קטן שחושב שהבובה או התינוקת זה ילדה אמיתית מבחינתו, והוא מעדיף לשמור עליה ולא על אחותו הקטנה. או הפוך, או הילדה. אז זה הטעות, שאנחנו לוקחים את הדבר הגשמי ומקדשים אותו, הופכים אותו לעצם הדבר, והוא רק אמצעי, ואם לא נבין את זה, ניתקע רק בהדמיה הגשמית, נהפוך את השפחה לגבירה ואת הגבירה לשפחה, וזה לא טוב. כמו שאומר, שבתיקוני הזר, שמקיימים את המצוות כבמות שאוכלות חציר, חציר מלשון חצר, מלשון חצי, מלשון חיצוניות, שזה הצד החיצוני של המצוות. וצריך לזכור שכל ההדמיה הגשמית היא נתונה לתודעה הגשמית. זאת אומרת, של זמן ומקום על ידי חילוף ותמורה. אפילו הקוונט, או החלקיקים האלמנטריים, כמו שאמרתי באחד השיעורים, האלקטרון לא באמת נמצא בכל המקומות. זה פשוט כל כך מהיר שלנו זה נראה אותו דבר, וזה בסדר גמור, כי באמת ביחס למדרגה התחתונה של הפיזיקה הקלאסית, אז הוא כאילו אין לו זמן, זה נכון. אבל בתוך עצמו גם יש לו זמן. למה? כי כל הגשמיות היא תחת התודעה הגשמית. רק בעולם הרוחני אין זמן. אז למה החלקיקים הקוונטיים מתנהגים כאילו יותר רוחני? כי הם כאילו סמל לחומרים יותר עדינים, שצורתם יותר חזקה וקרובה לרוחניות. אבל זה רק סימן.
זה לא עוזר לי כמה קוונטים אני רואה במיקרוסקופ, אם אני לא רואה בנשמה שלי את האהבה ואת האחדות. לכן צריך להבין איך להתייחס לגשמיות, גם במצוות. ואם לא נבין את זה, וזה לא פשוט להבין, השלב הראשון זה ללמוד את פנימיות התורה, את שפת הענפים, את חוכמת הקבלה, שבעצם מאמנת את התודעה שלנו. ממש אולי אני קצת אדבר גשמיות, אבל לא להתעקע שם, כי זה רק משל, כמו שאתה לומד נהיגה או לומד קראטה, אז הקשרים במוח משתכללים, והתפיסה, וזה נהיה לך ממש אפילו כבר אוטומטי עם הזמן. אז אותו דבר ברוחניות, לאט לאט התפיסה האוטומטית שלנו זה כאילו לגשמיות, אבל לאט לאט אם לומדים הרבה פנימיות, אפילו רק בטכניקה, באור מקיף, אבל נכון, התודעה מתחילה לחשוב פנימיות. אפילו אם זה רק פילוסופיה בהתחלה, אבל המטרה שלנו היא להוריד את זה ללב, אז זה בסדר גמור. כל זה הגעתי מהמשפט הארץ, כן. זאת אומרת, הארץ זה הרצון של האדם, ההשתוקקות שלו. אמר שבתורות המזרח מלמדים את האדם להתנתק מהרצון, כן, ההשתוקקות היא מחלה וכו'. ואנחנו לא. אלא להתנתק מצורת הרצון של הבעל מנת לקבל. וזה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להיות האור, כמו שאתם רואים גם במיץ חלקיקים האלה, וזה רק עוד משל, אבל נותן משלים שיהיה קצת מוחש, שמנסים לגרום לפרוטון, לאלקטרון, לעבור את מהירות האור, הוא משמין, נהיה יותר איטי. למה? כי החלקיק לא יכול להיות אור. טבע שלו להיות חלקיק. אי אפשר להיות האור. גם מה שחלקיקים מעיינים זה את זה, וכאילו נהיים אור, אבל זה הכל מהתפעלות הכלי. הפוטונים או האנרגיה או הקרינה, זה כאילו התפיסה שלנו את האור בלבוש הכי זך שלו שנקרא אמונה. לכן אין לו מסה, כמו מדרגת הכתר, שזה ממוצע בין העליון לתחתון. אומר, מהי הבריאה ומן הבריות המצויות בבריאה? הרצון הוא יציאה של יש מאין, הוא הבריאה. מאיפה זה יצא? ממציאות הבורא. מה זאת אומרת יצא? אין בו את זה, לכן זה יש מאין. ראיתי, שלחו לי איזו איגרת על בעל התניא שאומר איפה הבריאה מתחילה וזה, וגם הרבה לומדים את הרמח"ל, על האינסוף, על הצילות. אז צריך להבין שבריאה זה מושג מושאל, כמו שכתוב בראשית ברא. לא מדובר על הבריאה הראשונית, מדובר על עולמות ביאה, זה הרבה אחרי. אז בריאה, צריך להבין את שפת הענפים, ואז לא מתבלבלים בכתובים. בריאה, כשמבינים טוב את החוכמה, אז כאילו אוטומטית כבר מבינים את הפואנטה, לא צריך לפלפל על זה. בריאה זה מושג מושאל הרבה פעמים. זה נקרא חידוש. אבל הבריאה עצמה, זה הזרע של הבריאה, זה נקרא מלכות האינסוף. לכן האינסוף זה הבריאה, זה לא הבורא. אבל באינסוף זה כאילו הגילוי הראשוני של הבורא לבריאה, שהוא נקרא אור אינסוף. אני חושב שהרב ידבר על זה פה, אז אני אגיע לזה. בכל מקרה הרב אמר פה, שהיש הכללי של הבריאה, שאני מסתכל ממטה למעלה, כן. לא רוצה לבלבל אתכם, אבל טוב שזה יהיה מוקלט. כשאני מסתכל ממטה למעלה, הרצון לקבל הוא חידוש, הוא היש. והאור הוא העין. כי אין בו רצון לקבל חס ושלום. אבל אם אני אסתכל הפוך ממעלה למטה, אז האור הוא היש, והרצון לקבל הוא עין. למה? כי האור תמיד היה. כמו שאנחנו אומרים שהוא מתגלה בדרך של יש מיש, כי הוא תמיד היה. אבל בפשטות, מדברים ממטה למעלה מהתפיסה שלנו, והרצון לקבל הוא יש מאין. דהיינו, הוא פתאום נהיה מדבר שלא קיים. אומר, אז הרצון הוא חומר הבריאה,
כל חומר מצוי עם צורה. יש את הצורה המובנית בו, שזה נקרא בעל מנת לקבל. החומר בלי צורה, זה נקרא רצון לקבל, אבל זה דבר מופשט, זאת אומרת, אין לי השגה בו, אין לו ממשות. הצורה נותנת לו את הממשות. הצורה מבטאת את הפרטים, את ההשתתפות של התחתון, את החלקים שדרכם תופסים את השלם, את ההתפעלות מהמהות. זה טבע הבריאה. יש עוד הגדרות לצורה, זה תלוי ממה מדברים. על כל דבר מורכב מצורה וחומר, זה כנגד בורא ונברא, פנימיות וחיצוניות, גוף ונשמה בעצם. הצורה היא החלל שיוצר החומר. כל בריאה או בריאה שונה מחברתה בצורתה הפרטית. זאת אומרת, כמו שאומר בפתיחה, שההבדל בין הבריאות זה שינויי ערכים ברצון לקבל. יש את החלל הפרטי, יש את החלל המשותף, יש את החלל הכללי. אומר, הישות המורכבת מחומר עם צורה הגבולה בתוכו, היא הישות הפרטית של כל בריאה או בריאה. כן? זה מה שמגדיר כל דבר, גם את האטומים, גם בעיקר את הרצון של האדם. אגב, רוב החומר זה חלל, אני לא אכנס לזה פה, אז דיברתי בקורס קבלה למתחיל. אבל גם, זה לא המקום. ההבדל בין ישות פשוטה לישות מורכבת. ישנן בריאות מורכבות ובריאות פשוטות. לבריאות המורכבות ישנה צורה משותפת, הגובלת את שתי הצורות הפרטיות של כל אחת מהן. יחד היא הנקראת ישות משותפת. עכשיו, הכל בעצם משותף, גם יצור חטאי, אז אנחנו רואים שיתופים בתוך עצמו. אבל זה תלוי מאיזה מדרגה אנחנו מדברים. גם הדומם הוא ישות מורכבת. יש לו תנועה כמעט במהירות האור בתוכו. אבל זה תלוי מאיזה מדרגה אני מודד את זה. אבל כל דבר יש בו תנועה וכל דבר מורכב, כי הכל עשוי מרצון לקבל, וזה טבע הבריאה. רק הבורא הוא אחדותי. לכן אין דבר כזה החלקיק האלוקי. למרות שזה באמת לא השם המקורי למה שהם ניסו להגיד, אבל זה השם שתפס, אבל למרות שכן יש חלקיק אלוקי בעצם. אבל צריך להבין מה זה אומר. כי כל החלקיקים מתחלקים. כי טבע הרצון לקבל הוא להתחלק. למה? כי הוא פרט, הוא נברא. אומר פה למשל, הישות המשותפת למימן ולחמצן הם המים. המימן הוא ישות פרטית, החמצן הוא ישות פרטית. התחברותם יחד מהווה ישות חדשה. כן. מימן אגב, אני מדבר הרבה על גשמיות היום, זה מסוכן. בסדר, אבל אני גם נותן בראש לא להתבלבל. מימן זה כמו קו אחד, יש לו פרוטון בכלל? אני לא זוכר. בוא נראה. לא זוכר, מה הרב גוגל אומר? בוא נבדוק ברב גוגל. מימן. יסוד כימי. מימן. מורכב משני אטומים, מימן הקשורים, בלה בלה בלה. המימן הוא כמה הרצאות, תגידו לי את הפואנטה. ראיתי את הפואנטה. יפה, זאת אומרת למימן, בצורה הרגילה שלו, לא האיזוטפים, אין לו ניוטרון. למה? כי זה כמו קו אחד, הוא לא צריך את האיזון של הקו האמצעי. רק שיש שמאל חזק, אז אתה צריך את הימין. אבל, ומה זה חמצן? זה גם מעניין. הרי אנחנו רואים שבלי חמצן אי אפשר להתקיים. אז אנחנו רואים בעצם ששתי דברים מאוד שונים, שהם מתחברים יוצרים דבר חדש שנקרא מים. אז זה דוגמה של שתי פרטים שמצטרפים ויוצרים דבר חדש, או יותר נכון, מגלים כלל חדש. אגב, זה בנוי מלמעלה, כל הצירופים האלה. זה לא קרה בפיצוץ או בפתאום, זה הכל מובנה במחשבת הבריאה, במציאות הרוחנית, זה גם מתבטא בהדמיה הגשמית. לכן יש חוקים גשמיים לאטומים, לביולוגיה, זה הכל נמשך מהשורשים הרוחניים, אבל כמובן,
במסגרת ההדמיה וההגבלות של הזמן והמקום, והעיוותים. זאת אומרת, אם אני גבוה, אני לא רוחני. זאת אומרת, אבל גובה ברוחניות זה כן גובה. צריך גם לדעת לקרוא את המפה. מספר הישויות המצוי הוא אינסופי, כפי מספר הצירופים האינסופיים של הישויות הפשוטות והמורכבות. כל צורה הבונה יש פרטי מגלמת את האנוכיות של אותו יש. כן. כאשר בוקים יש הקרוב ליש פשוט, דומה הדבר לביקוע האטום, המפרק אנרגיה גדולה מאוד של אנוכיות של האדם. המשולל לכעס, שבכוחו לפרק ישות דומה נוספת. היא פצצת האטום הידועה שנוצרת על ידי ביגוע אטומי, המשחרר אנרגיה מיש הקרוב לישות חומרית פשוטה. לצורך כך כמובן צריך ישות שרגישותה להתפרקות גבוהה מאוד, הוא הנקרא חומר נפץ או אורניום מאושר. כן, מה זה ביגוע אטומי? זה דומה לשבירת הכלים. מה קורה בביגוע אטומי? יש באדם רצונות כבדים. אגב, כמו שאמרתי שהחוקים הרוחניים הם הדמיה על החוקים הגשמיים, אז כמובן לא סתם אנרגיית הקשר מתחלשת או הכוח הגרעיני החזק מתחלש בעצם בטווח מסוים, כי יש כאילו גבול לפנימיות, גבול לחיצוניות, שאם אותו עוברים אז יכולה להיות שבירת כלים, אבל זה לא קורה באופן רגיל, כי יש הגנות. אבל בנפש זה יכול לקרות, למרות שגם בנפש יש הגנות על הדברים האלה, אבל זה בעצם כמו שבירת הכלים. אומר פה הרב, אבל מה בעצם קורה בביגוע אטומי? זאת אומרת, יש את תגובת שרשרת גרעינית, האנרגיית קשר בעצם זה גם אנרגיה שמשתחררת, והעודפים של החלקיקים וכל המסיבה שקורית שם, אבל זה קורה בצורה לא מבוקרת, לא מאוזנת. ולכן ההרס גדול מאוד. עכשיו, כל דבר בפנימיות שלו הוא כמו אינסוף, אז כאילו אני משחרר ממנו אנרגיה, כאילו כמו הפוטנציאל שלו. רואים את זה גם בסופרנובה, אז כאילו זה דבר מאוד עוצמתי. עכשיו, זה רק על החלקיקים. אם היו יכולים לשחרר את האנרגיה של החלל, או אטום אחד היה משמיט היקום. בנפש האדם, אבל יש הגנה, זה כנראה צמצום, אז אי אפשר לעשות את זה. בנפש האדם, מצב זה בבחינת עבירה גוררת עבירה. כאשר העבירה היא בנקודה של רצון בסיסי בנפש האדם, כמו תאווה או כבוד, גורר הדבר את עצמו ומזין את עצמו, עד שהאדם מגיע לפי תהום. לעתים גם הוא נופל אל התהום, דהיינו לתהייה בקיום הבורא. במצב זה האדם בבחינת טועה על הראשונות שהיא קליפת התוהו. בבחינת מי השם אשר רשמה בקולו, הוא האדם השם חבל מחנק לגרונו ומנתק עצמו מנותן החיים. תיקון האדם בעולמו, בהיותו מרגיש את ישותו הפרטית כאני שלו, הנה דיברנו על גרון, הייתי צור, הייתי לפני. תיקון האדם בעולמו, בהיותו מרגיש את ישותו הפרטית כאני שלו, לפתוח את צורתו להתחברות עם ישויות צורתיות, הנמצאות סביבו, כדי להפוך לישות אחת. הפיכת השניים לאחד נקראת האהבה השווה בגימטריה י"ג, כפי הגימטריה של המילה אחד. החיבור הוא חיבור צורני ולא חיבור חומרי, הנקרא השוואת הצורה בניגוד להשוואת החומר. כן, זה משהו אחר לגמרי. אנחנו מתחברים על ערכים, על פנימיות, על צורות, על תכונות, ולא על החומר החיצוני כאילו שזה חיבור חומרי שנגמר מהר. כמובן זה גם מעורבב. כמו שאמרנו, בכל חומר יש צורה גם. אבל באופן רגיל אנחנו נקרא חיבור חומרי לחיבור שבא עם הצורה של הרצון לקבל לעצמו. ונקרא חיבור רוחני לחיבור שבא עם צורה של השפעה. למשל, התחברות לקבוצת כדורגל באופן רגיל זה חיבור חומרי.
כי זה בא לאגו, לגשמיות וכו'. זה לא אומר שזה רע. במסגרות או בדרגות מסוימות זה חלק מההתפתחות, אבל אנחנו מדברים כרגע רוחניות. וחיבור רוחני יהיה חיבור מטעם ערכים של דבקות בבורא, אהבת ישראל, תורה ומצוות, אהבת אלוקים ואדם, מתוך רצון להשפיע. רגע, אני צריך לסדר משהו. אגב, החיבור עם הבורא הוא יכול להיות רק צורני, כי לבורא אין רצון לקבל כמובן. והרחבנו בזה בקורס קבלה למתחיל, כדאי לראות את זה שם. וגם במאמר לסיום הזוהר. השמיים מבחינת השפעה, האחדות בין בני אדם יכולה להיות רק בתנאי שהיא מחוברת לדבר שלישי. כל אחד משתי הישויות צריכה להזין את החלל המשותף, היוצר את הצורה המשותפת, את האני המשותף של שתי הישויות. הצורה המשותפת בין בני אדם צריכה להיות צורת השמיים. באמת, כמו שיש חלל בתוך הדבר, אז אם שתי פרטים מתחברים ביחד דרך הכלל, אז גם החלל ביניהם זה חלל שאפשר לקבל בו אור, אפילו יותר אור, כי הוא לא מוגבל. אז למה צריך את החלל הפרטי? כדי שיהיה לי נקודה להביא ליחד. אבל לכאורה בחלל המשותף אני יכול לקבל יותר. אבל אני לא אעשה את זה כדי לקבל יותר כמובן, כי אז יהיה חור שחור, והוא יקרוס לתוך עצמו, אלא באמת כדי להשפיע. כמובן צריך את עזרת הבורא, תפילה, עבודה. האני המשותף של שתי הישויות, הצורה המשותפת בין בני אדם צריכה להיות צורת השמיים. צורת השמיים היא השפעה. צורת הארץ היא קבלה, לכן גם השמיים הם רחבים, ובחינת חלל, בחינת אווריריות, והארץ היא צפופה, כי זה הצד האגואיזם. כמובן, הארץ שלנו היא מתוקנת כחומר גלם לעבודה. יש גם ארץ שהיא כמו בכוכבים אחרים, זאת אומרת, אי אפשר לעשות שם עבודה, אז היא יבלע את הרצון של האדם. הוא ידבק לרצפה, לרצון לקבל שלו. יש מצבי תודעה כאלה. אתה לא יכול לקום מהמיטה לתפילה אפילו. אתה יכול לנסוע לכוכבים אחרים בתודעה, כן. כן. צורת הארץ היא קבלה. האדם צריך לקבל מחוץ לעצמו. קבלה מחוץ לעצמו נקראת השפעה. במובן הפשוט זה ליהנות מכך שדבר מה מחוץ לך קיבל את ההטבה. לא בגלל שאתה נהנה מכך, אלא בגלל אהבתך אותו. מחוץ לך זה מילה שיכולה לבלבל, אבל הכוונה היא, כי הכל בתוכי, מה זה מחוצה לי? אלא הכוונה בצורה מחוצה לי, בצורה מעבר לגבול הפרטי שלי. השמיים הם התכלית, באותם מייצגים את צורת הבורא. שצורת הבורא מבחינתנו זה השפעה טהורה. סיממנו, שם בצבע התכלת, המציין את התכלית של האדם. התכלית של האדם היא דבקות בבורא. הדבקות יכולה להתקיים רק על ידי השוואת הצורה. צורתו של הבורא ודאי לא תשתנה כפי הכתוב, ואני הוויה לא שניתי. מי הוא הבורא? עצמותו אינו מושג. תפיסתנו הראשונית את עצמותו היא בבחינת בורא, בבחינת הסיבה הראשונית של כל דבר. הרחבנו בזה בהקדמת פי חכם בהילולת הרבש, הקדמת פרי חכם. יש גם הקדמת פי חכם, זה ספר אחר אגב. וגם שם הרחבנו בזה. אבל שם זה דברי בעל הסולם. אבל בפרי חכם, את הקדמת הרבש על פרי חכם, שזה ספר של בעל הסולם, דיברנו מזה שם בהרחבה. אז עצמות הבורא אין לו מושג. למה? כי הוא לא נברא, אין לו רצון לקבל, אין לי השגה בזה. אני תופס אותו כבורא. מה זה בורא? הקשר הראשוני. משהו, הסיבה לכל דבר. מה זה הסיבה הזאת? רצונו לטיב לנבראיו. אבל זה לא סיבה במובן שלי, שזה חיסרון. זה סיבה תכליתית, זה סיבה שהיא לא במובן שלי. כי אצלנו סיבה זה חיסרון. הוא אומר פה, בתור סיבה ראשונית,
אין בו חיסרון. זאת אמונה בסיסית. אקסיומה שלא ניתן לערערה, אך גם לא ניתן להתחיל מחשבה כלשהי או תפיסה כלשהי בלעדיה. כי אם יש בה חיסרון, אז יש סיבה מעליה. היא לא הסיבה הראשונית, ואם יש סיבה מעליה, אז יש סיבה מעליה. אבל איפשהו זה צריך להתחיל, כי הרי יש עיקרון של סיבה ותוצאה. אני לא יכול להגיד שיש תוצאות בלי סיבות. זאת אומרת, ההיגיון של קודם ונמשך, סיבה ומסובב, מחייב את זה שיש סיבה ראשונית. אבל הסיבה הראשונית הזאת היא חייבת להיות שלמה, ומחוץ למסגרת הסיבה והתוצאה הרגילים. כי אם לא כך, היא בעצמה תהיה תוצאה של סיבה קודמת לה. אבל בסוף אנחנו חייבים להגיע לסיבה הראשונית של הכל. אבל אנחנו תופסים את זה באמונה. למה? לא כי זה דבר דמיוני, אלא כי זה מעבר לתפיסה שלנו, כי התפיסה שלנו מתחילה לאחר הבריאה, לאחר הצמצום. אז אין לנו השגה במה שמעל זה. ואם לא נקבל את זה, כל הבניין מתמוטט. זה כמו כזה, שיש את זה שבונים עם הקלפים, נתתי מכה, הכל נופל. ויותר מזה, זאת אומרת, אם זה לא ככה, אז הכל זה רצון לקבל, הכל זה נפרדות, הכל זה פירוד, הכל זה חומר, בוא נסגור את הבסטה. זהו, כל הבניין יתמוטט. כמו בתורות אחרות, או עם כל האלילים, גלולים, זה מלשון גללים, אגב, של בעלי חיים. לכן השכל הבריא מחייב אקסיומה ראשונית. גם המדע עובד ככה, גם המתמטיקה. עיקרון היא הוודאות. אבל בשביל לגעת בזה, אנחנו חייבים לצאת טיפה מהתודעה הגשמית ומהרצון לקבל לעצמנו. הסיבה הראשונית היא יסוד עליו מושען כל דבר. היא מצויה בתפיסתנו כיסוד שאסור לערערו. אגב, זה בנוי בנו באופן אוטומטי, אחרת הלב שלנו לא היה פועם. הוא פועם כי הוא מאמין שיש סיבה ותוצאה, אחרת לא היה לו סיבה לפעול בצורה של תהליך. היות ואין בבורא חיסרון, על כן הוא נתפס בעינינו כבעל ההטבה השלמה. באופן מוחלט, בלתי משתנה ובלתי ניתן לערעור. גם אם אנו חשים רגשות שליליים מזים, או שאנו חווים יסורים גדולים מאוד, שלנו או של אחרים, וזה בהחלט חלק מהעסק בתחתית עולם העשייה, אין זה צריך לערער במאומה את תפיסתנו הראשונית האמונית, שכאמור אסור לערערה. זה לא פשוט, אבל אם נצליח לאחוז בזה, אז זה כמו חבל קוונטי, שמגן עלינו מכל הסערת חלקיקים שבאה לגמור אותנו, בבחינת רוח סערה של הקליפות. ולאט לאט גם זה יכול להשפיע על החלקיקים. מכאן יצא שהצורה של הבורא היא השפעה, היא הצורה של השמיים, המכריחה את האדם לפעול את תכליתו בדין גמור, גם ללא רצונו של האדם חייב הוא לפעול את תכליתו, שהיא להידבק בבוראו. כן, כופים אותה עד שאומר רוצה אני. זאת אומרת, המציאות מתקדמת לשם, אם נרצה או לא נרצה. הבחירה שלנו היא למהר את הזמן ואת ההתפתחות על ידי בחירה ועבודה פנימית. בסוף אבל התכלית תתקיים. עוד 1,000,000,000 שנה, עוד 10 מיליארד, עוד 100 שנה. לעניין המציאות, שם הבחירה של האדם למהר את הזמן. כמובן, יש בזה עוד רבדים למקום המתאים. הדבקות היא שינוי החלל הפרטי של האדם, עד כדי עשותו חלל משותף עם הבורא יתברך. החלל המשותף הוא האהבה השלמה בין הבורא לנברא, ובין הנברא לבורא. הוא שאמרנו שעל האדם לשנות את צורתו האנוכית לצורה של השפעה. את הבריאה, את הרצון לקבל שבו, את חומר הבריאה, אינו יכול לשנות. למה?
כי זה הטבע שלו, זה מישהו, זה המהות שלו, הוא לא יכול לשנות אותה. את צורת הרצון יכול לשנות, למה? כי זה בא על דרך היצירה, לא על דרך הבריאה. זה יש מי יש, זה לא יש מאין, את זה הוא יכול לשנות. זה תפקידו של האדם בעולם, בבחינת אשר ברא אלוהים לעשות. דהיינו לעשות צורת השפעה לרצון לקבל. רגליו בארץ וראשו בשמיים. אוקיי, פה הרב נכנס לשאלות, אולי נקרא טיפה, אבל מי שרוצה לראות את הכל, לרכוש את הספר, דנים בזה בהרחבה. אולי אני אסכם את זה. אוקיי, אני אסכם את זה. שואל פה מדוע צריך משה עדים כמו השמיים והארץ. השמיים זה התכלית, הארץ זה הרצון של האדם. השמיים זה כמו תפיסת הבורא, הנכונה בנברא, והארץ זה תפיסת הנברא, הנכונה בנברא. בית התפיסות אלו הן האמונות הבסיסיות ביותר שיש לעם היהודי. זאת אומרת, משה רבנו לוקח את השמיים והארץ כעדים. האזינו השמיים והדברה ותשמע ארץ אמרי פי. אבל לא מדובר על השמיים הגשמיים, כסימן, זה מדבר על השמיים הרוחניים. בית תפיסות אלו הן האמונות הבסיסיות ביותר שיש לעם היהודי. תפיסה א', תפיסה זו של האדם אינה דבר קבוע בתודעת האדם. תפקיד האדם להביאה לנקודה קבועה, להרגש קבוע, המייצג את התפיסה שהבורא הוא הסיבה הראשונית לכל פעולה. בהיות הבורא סיבה הראשונית, ודאי שאין בו חיסרון. כי ממי יקבל? ובהיותו כך הוא הטוב המוחלט שאין בלתו. תפיסה זו אסור שתשתנה בשום פנים ואופן בנפש האדם. ותפקיד הקליפות לבלבל אותה. אם ירצה האדם לשנות תפיסה יסודית זו, כל המציאות תשתנה. דהיינו, כל הבניין מתפרק. אין היא תלויה בזמן, מקום, תנועה, היעדר ותמורה, וכן לא בהשתנות רגשית כלשהי. אם נצליח לקבע את זה בנפש, בתודעה, זה יגן עלינו מהרבה דברים קשים, שנזכה. תפיסה ב', הארץ מסמנת את התפיסה של התנועה, אותה צריך האדם לעשות עם רצונו כלפי הקשר שלו עם המאציל. עם השמיים המסמנים את המאציל. ישנם שני סוגי קשרים אפשריים. אני אגיד את זה בקיצור. אפשרות א', זה בחינת הנוחיות, בחינת המתנה, וזה נקרא הקליפות, הפירוד. מותר להתחיל עם זה, אבל אי אפשר להיות פינוקיו כל החיים, חייב לגדול להיות ילד אמיתי. אופציה ב', זה השוואת הצורה, זה נקרא אהבה, יראת הרוממות. זה התנועה האמיתית שאנחנו רוצים להשיג. מקשה פה לכאורה על השמיים והארץ אין דעת איך הם יהודים, אלא מדובר על השמיים והארץ הרוחניים, השמיים והארץ שבכל אדם ואדם. אם נתפלפל, אפשר ללכת קצת יותר מגבולות כדור הארץ. יש את השמיים שזה החלל שמקיף את הכל, אם תרצו כמו אנרגיה אפלה, ויש את הארץ שזה כמו חומר אפל, שהם לוחצים על האדם מכל הכיוונים להגיע לתכלית שלו. אוקיי. יש פה עוד חומר רב. כדאי לרכוש את הספר ולראות את הדברים, או לשמוע את השיעורים של הרב. ספציפית אין לו שיעור כרגע על הפרשה הזאת, אבל רוב הפרשות יש שיעורים באתר הסולם. סיכום, נקרא את הסיכום בכל זאת. משה רבנו, נקודת האמונה שבאדם, מקור האור הנצחי, עומד להסתלק מהאדם. האדם חייב להציב לעצמו סימן מובהק כדי שלא יסטה מדרך הישר. הסימן בנפש האדם, המבטא את המקור הנצחי, הוא בית העדים הנצחיים שהם התכלית והרצון של האדם.
בית עדים אלו מהווים חטיבה אחת, הם הנקראים שמיים וארץ, בהיותם בית עדים המחוברים לעדות אחת, לתכלית הקיומית של הבריאה כולה ושל כל פרט בבריאה. הם עדים נצחיים ועל כן עדים נאמנים הם, וסימנים מובהקים לאדם שלא יסטה מן הדרך. ראוי לכל אדם שעדים אלו התכלית שלו והרצון שלו, יהיו סימנים ברורים למסגרת חייו הכללית וכן לכל פעולה שיעשה. הם יהיו אמת עמידה לנכונות ולאי נכונות, לכל דין ודברים של האדם עם האמת. אני צריך לבדוק על פי התכלית והרצון את ההתקדמות שלי, את התנועה שלי וכו'. השמיים מבטאים את התפיסה שהבורא הוא המשפיע, הוא סיבת הסיבות. הכל בא מהבורא והכל הוא טוב. גם רואים שהמאורות, האנרגיה מגיעה מהשמיים. גם השוקו הזה, האנרגיה שלו באה מהשמש. מאיפה השמש מקבלת אנרגיה? אנחנו חושבים שזה כי כתבנו את זה בשדה. אבל מי מקיים את האנרגיה הפנימית של זה? הכל בא מהבורא והכל הוא טוב. הארץ מבטאת את הרצון של האדם שחייב להיות פעיל מצד עצמו בצורה של מקבל על מנת להשפיע. הוא הרגשת אהבה לבורא יתברך, באהבה שהיא בלתי תלויה בדבר, בלתי תלויה בתועלת אישית. שזה בעצם צורת הבורא מבחינתנו, ולזה אנחנו צריכים להידמות. לכן כל התורה של הלא לשמה זה תורה של שקר. מותר להתחיל עם זה קצת, אבל זה מביא את כל החורבן לעולם. מה שכן צריך להגיע ללא לשמה, שמביא ללשמה, וזה בסדר. אבל גם שם להתקדם. נקווה ונתפלל שנצליח להפנים סימנים מובהקים אלה בתוכנו כפרטים וכעם. יחד אפשרי הדבר באחיזת יד נאמנה של חברים. נזכיר את המטרה העצומה דרך סימנים אלו, בוודאי שנגיע ונזכה לכניסת משה רבנו לארץ הקדושה במהרה בימינו אמן, שזה נקרא שגדלות ההשגה תגיע לרצון, לארץ ישראל, מבחינת גמר התיקון. שכידוע, משה פלוס אהבה, גימטריה משיח. אוקיי. פרשת וזאת הברכה. יסודות בלימוד פנימיות התורה. כיצד להיכנס לפרדס התורה? זוהר ויקרא והסולם אות א'. רבי אלעזר פתח שאל לך אות מעם השם אלוקיך, העמק שאלה או הגבה למעלה הסתכלתי בדורות הראשונים ובדורות האחרונים. מה בין דורות הראשונים לדורות האחרונים? דורות ראשונים היו יודעים ומסתכלים בחוכמה העליונה. ויודעים לצרף האותיות שניתנו למשה בסיני. ואפילו הרשעים שבישראל כגון אחז היו יודעים באותיות חוכמה עליונה. שהרי אמר לו הנביא שאל לך אות וגומר. ואם לא היה יודע חוכמה עליונה שבאותיות לא היה אומר לו הנביא את זה. ויודעים באותיות עליונות הנמשכות מבינה, ובאותיות תחתונות הנמשכות ממלכות, חוכמה להנהיג פעולות בעולם זה. בקיצור, היה להם טכנולוגיה רוחנית מאוד מאוד טובה. מהי התורה עבורנו? כיצד ניתן ללמוד תורה? מה היא באה לתת לנו? אם נעמיק ונגביע שאלות אלו בתוכנו, נוכל לפעול את התורה כפי הנצרך. 4 נכנסו לפרדס. פרדס, ראשי תיבות, פשט, דרש, רמז, סוד. להליכה בפרדס ישנם מובנים עמוקים. כדי לרדת לעומקם מביא בעל הסולם משל. פרי חכם מגרות קודש. דומה הדבר למלך שלקח את בנו חביבו פתאום והעמידו בפרדס הגדול והמופלא שלו. וכיוון שפתח בן המלך את עיניו לא הסתכל במקום עומדו כלל, כי מרוב האור שבפרדס נמשך ראיית עיניו למרחקים, הרחק ממנו כרחוק מזרח ממערב. וכל אור עיניו נתן על הבניינים ועל ההיכלות שברחוק ממנו בצד מערב. והיה הולך ימים וחודשים, מטייל ומתפלא מרוב התפארת והיקר שרואה בצד מערב, שהוא נוכח עיניו. כעבור מספר חודשים, שקטה רוחו ונתמלאה תאוותו,
ושבע מההסתכלות בצד מערב. ישב עם עצמו וחשב. כן. כעבור מספר חודשים שקטה רוחו ונתמלאה תאוותו. ושבע מההסתכלות בצד מערב ישב עם עצמו וחשב, מה נמצא בכל הדרך שעברתי? הפך פניו לצד מזרח, הוא הצד שדרך שם נכנס, והוא נרעש. כי כל החמדה וכל היופי היה בסמוך אליו, ואינו מבין את עצמו, על אשר לא הרגיש כלל, בכל זה עד עתה, והיה דבוק רק באור המאיר כלפי מערב. מנאז והלאה, היה דבוק באור המאיר פני מזרח. והיה הולך ומטייל צד מזרח עד שהגיע לשער הכניסה ממש, עד כאן דברי בעל הסולם. איגרת מאוד יפה, כדאי לראות שם את הרעיון בהרחבה. נשאלת השאלה, מה ההבדל בין זמן היותו של האדם בגן כשפניו למערב, לבין הזמן בו הסתכל מהמערב על הגן? ההבדל הוא רק בהתפעלות, שבשני המקרים היה בגן ורק לאחר זמן התחילה התפעלותו מהגן. כן, זאת אומרת, לא היה לו כלי להעריך ולהוקיר את הטוב שבמזרח. רק כאשר הוא היה במערב, בחושך, בחיסרון, בערב, ברעב, פתאום הוא ראה כמה אור גדול יש במערב. סליחה, במזרח. אבל בזכות המערב. או אפשר לתת משל טיפה יותר מחדד את התודעה שלנו. זאת אומרת, עכשיו, ממש עכשיו, אנחנו מרגישים ייסורים, דיכאונות, בדידות, עצבות, עייפות, עצלות, חוסר התפעלות מהמצוות, מהתורה. ויכול להיות שהבורא מעביר אותנו איזה מסע, ופתאום שניגש לאותה תורה, פתאום נראה אותה אחרת ונרגיש אותה אחרת לגמרי. אבל זו אותה תורה, היא לא השתנתה, אנחנו השתננו. כל ההבדל הוא בכוונת הלב. פשט. נכנס פה הרב לחילוק מעניין. מי שרוצה להרחיב בבחינת מתקדמים דמתקדמים, יש במאמר בפרי חכם, תורת הקבלה ומהותה, גרסת פרי חכם. שם גם מרחיב את העניין הזה. ודיברנו בזה גם באופן כללי בקורס קבלה למתחיל. פשט, מדרגת הדומם. בא אדם קיים, אך אינו יכול לצמוח ואינו יכול לזוז ממקומו. חייב הוא להיות ניסה על ידי דבר מה מחוצה לו, ואין בו חיים כלל, אף לא כלליים כמו של הצמח. מה זה דבר מחוצה לו? חינוך, כבוד, סיוע מאחרים, תשומת לב, דמיון שהוא יקבל שכר חיצוני. כאשר אדם מתחיל ללמוד תורה, עיניו נשואות לסודות העצומים שיש בתורה. גם נגיד, זאת אומרת, דיברנו מצד בתוך המסגרת של עבודת השם, אבל גם בחיצוניות יש את אותו דבר. דומם, אני מתפעל רק מהמעשה החיצוני, נגיד רק מתאהבה, בלי להבין את האהבה הפנימית שיש בזה. או את הרגש הפנימי, רק מהחיצוניות, מהפעולה, שכאילו היא נותנת לי את ההרגש באופן אוטומטי, מובנה בה, אבל הרגש גם מאוד מאוד נמוך וגם נגמר מאוד מהר בהתאם. כאשר אדם מתחיל ללמוד תורה, עיניו נשואות לסודות העצומים שיש בתורה. הוא מתחיל להלך בה, אך האדם עדיין נמצא עם עיניו רחוק מעצמותו, רחוק מנפשו האמיתית, שהיא פנימית בעיקרה. מחפש הוא במערב, בפשט, בהסתכלות גשמית את האור. כי זה מה שמושך את האדם. כאשר ממלא כבר את קיוסו בש"ס ופוסקים, וכידוע הכרס אף פעם לא מתמלאת, רק יודעת לגדול. כאשר מגיע לסבייה, מחזיר פניו לחפש נקודה יותר עמוקה, מאשר הסתכלות חיצונית בלבד. כך עובר האדם ממצב הדומם, מבחינה א' דאור ישר, אל בחינה ב'. כך כתוב, חגרה בעוז מותנה,
אז יש מעבר מדומם לצומח. בצומח מתחילה כבר עבודה של המודעות, של הכוונה הפנימית יותר. במצב הדומם אין לאדם התפעלות מהאמת. ההתפעלות היא מהשקר, מהחיצוניות, מלשון חצי. הכרת הרע היא הבחינה שצריכה להיות מושגת במצב זה. הרע הוא שאני מחפש את האמת בחיצוניות, בעוד ידיעות, בעוד מעשים, בשכלול החיצוניות, במקום בשכלול הכוונה. שזה כל דרך התודעה הגשמית והתפיסה הגשמית, וגם דרך חיצוניות התורה, שעומדת בפני עצמה כמובן. כי חיצוניות התורה המדוברת בתורה, הכוונה שהיא באה לשמש את הפנימיות. ראו באביר יעקב, פרשת לך לך, הסברנו בזה בהרחבה. הסבייה נובעת מעיבוד התאבון, התאווה מתחלפת. אז האדם הופך פניו לראות שככל שידע יותר, תפס שידע פחות. אז שם ליבו שצריך להפוך את פניו למזרח, ששם מצוי הקו האמצעי, שם אמורה להיות ההתפעלות, לשם מבקש את נפשו להגיע. יכול להיות שלפני המסע הזה, המזרח היה נראה לו כקו אחד. אבל שהוא בא עם השמאל כבר, אז הוא יכול לבוא לקו האמצעי. זאת אומרת, האדם מחפש יותר משמעות בתורה, בעבודת השם, בחיים. זה כבר מדרגת הצומח. רמז מדרגת הצומח. אינו משנה מקומו, אך יכול הוא לגדול בתוך מקומו. לכן זה רק רמז. כי יש פה כבר תנועה, יש פה כבר שינוי, אבל זה רק ברמיזה. זה לא ניכר בצורה מובהקת של מעבר ממקום למקום. במדרגה זו מתחיל האדם לחפש רמזים, סימנים, שיובילו לדרך האמת. אין ברמז, אלא סימנים דקים בחיצוניות. עדיין נמצא האדם בתוך המסגרת החיצונית של החיפוש, באותו רואה במעין קריצת עין את האמת מתוך הגשמיות. מציץ מן החרכים, בין הפתחים, בין הרווחים, בחללי האמונה, האמת מציצה לאדם. אבל יש גם מציץ מן החרקים, מהרצונות הקרובים לארציות, ונטייתם להסתיר את האמת, כמו התולעת בתוך הצנון. הפשט והרמז כבולים הם זה בזה ודומים הם זה לזה. ההבדל ביניהם הוא מצד הכמות. שבפשט מבקשים ללמוד מהכמות הגדולה, וברמז מבקשים ללמוד מאותו סוג, אך מכל תג ותג, מכל מילה מבקשים לדרוש עוד דבר מה, אבל באותה איכות. זה כאשר הפשט והרמז הם רק בחיצוניות. דומה הדבר ללימוד התורה בסיפוריה. לעומת לימוד הגמור יראה, הלומד את כל תג, כל מילה, ומובנה המדויק, אך עדיין על דרך הפעולה החיצונית. ראוי לציין שכל אחת מהדרכים של פשט, רמז, דרש וסוד מכילה בתוכה את כל הפרדס, כך שגם מהגמרא ואפילו רק מחיצוניות התורה אפשר ללמוד את כל הפרדס, אך הדבר קשה לאין שיעור מאשר ללומדו מהדרש והסוד. ועוד עניין, שזה רק התקללות ולא עצם בחוכמות האחרות. בחוכמת הקבלה היא שפה מיוחדת בפני עצמה, מאלה לתת ומתתא לאלה, על כל סדר המדרגות, לכן היא כל כך מיוחדת. וכמובן שמבינים אותה, רואים גם את הפנימיות בשאר חלקי התורה. אבל עדיין הפנימיות שם מוגבלת, כמו שהדומם הוא מוגבל. מצד המקבלים כמובן, אני לא מדבר על האור, אלא על ההתפעלות שלנו. הרי דומם זה לא רק לימוד סיפורי התורה, כי אתה יכול ללמוד גם את הקבלה כדומם, או ללמוד אותה כצומח, אבל להרגיש אותה כדומם. למה? כי אתה עדיין בתודעה נמוכה. אבל עצם זה שאתה לומד אותה כצומח, לאט לאט גם זה ירד ללב. להודיע אכן, הפשט והרמז הם כנגד י' K. עדיין אין גילוי לחוכמה.
הם בבחינת חסידים מחופשים, בבחינת אבא ואמא עילאין. הם נותנים את בחינת זיווג תדיר דלא פסיק, הנותן את קיום העולם, אך לא את שכלולו. מתבטא מצב זה בסדר המופתי הקיים בבריאה, בהיות הסוד חסר. התהליכים המשמשים לשכלול הבריאה אינם מובנים. על כן, במצב של תפיסה ברמה של פשט ורמז, עדיין נראים ייסורים בעולם, כאשר מסתכלים דרך שכלול העולם ולא דרך עצם קיומו. כן, זאת אומרת, אם אני מסתכל על שכלול העולם, אבל לא מצד התיקון, אלא מצד כלכלת המציאות, טוב ובוא. אבל אם מסתכל נגיד על הקיום הבסיסי, חוכמה נפלאה, מתוקנת ונערכת מראש, והשגחה נפלאה, דברים מדהימים, מטורפים. אז בעצם בית הפכים סתרים אחד לשני. ודאי הוא שמהטוב לא יצאו רעות, חס ושלום. שהרי מדרך הטוב להיטיב ולא להרע כלל. פשט ורמז ראשי תיבות פר. סימנו לבחינת מהצפח האותיות הסופיות. שהוא שורש לפר בן בקר שבעולם הזה, וכן לפריאה ורבייה. זה הדינים. שם באבא ואמא עילאין בבחינת ראש, שעדיין לא התפשט מהכוח אל הפועל לבחינת גוף, לבחינת קבלת החוכמה בפועל, ממעלה למטה. דרש, מדרגת החי. גם יש, אגב, הפכיות כלים ואורות בכל דבר, אז זה תלוי מה מדברים. כרגע הוא מדבר מבניית הכלי, כאילו שהכלים העליונים נגדלים תחילה, אבל יש בזה עוד הבחנות, גם שיש את כל המדרגה, וזה תלוי בעצם ממה מדברים. דרש, מדרגת החי. יכול לזוז ממקומו, נקרא בעל תנועה, שיכול לשנות את ליבו לקראת אביו שבשמיים. אך עדיין לא יכול לאהוב משהו מחוץ לעצמו, מחוץ הנראה לעיניו בתת המודע. חשוב להבין שהדומה צומח חי מדבר נמצאים בכל מדרגה, זאת אומרת גם בדומה יש דומה צומח חי מדבר, וגם בצומח יש דומה צומח חי מדבר. אז פה נדבר באופן כללי. כאן מתחילה ההתערותא דלעילא, ההתעוררות התחתון. עד כה שלטה מדרגת היראה, שהיא מדרגת ההתבטלות של האדם, כי הוא בר המצוי אצל אמו וחקתן הנסמך על שולחן אביו, שהם בבחינת יודקה מצד האורות המתלבשים בכלים, שהם רק נפש רוח, הראויים רק לקיום ולא לשכלול. זאת אומרת, בפשט והרמז, שזה גם מדרגה מאוד גבוהה, כאשר הם באים בשביל הפנימיות, ולא בשביל החיצוניות, שאז זה פרד, לא פשט זה. כשהם שומשים את הפנימיות, אז הם דבר טוב, אבל זה רק חתיכה מהפאזל, זה לא מספיק, זה רק יראה. צריך גם להתקדם מזה. נראה לי בהאזינו, אומר הרבה, שמסיר אוזנו משמעות תורה, גם תפילתו תועבה. כאשר מתעורר התחתון לדרישה עצמית של האמת, מחויבת נפשו להתחיל תהליך של אהבה כלפי הבורא. מתחילו לרכוש אהבה שאינה תלויה בדבר מסוג האלף. השייכת לרמת המודע של האדם, הכוללת את המתרחש בדברים הגלויים לאדם, אך לא בדברים הנסתרים. דרש הוא התחלת היגיעה הפנימית של האדם, בבחינת יגעתי ומצאתי. האדם עומד מול פני תהום עצמית. בה חשו במלוא עוצמת נפשו את הצורך לוותר באמת על עצמו. אין זו התבטלות של מעשה, ששם אפשר עוד לזייף ולשחק, אלא התבטלות של הוויה. היא הנקראת יגיעה שנוגעת בליבו של האדם ולא רק בראשו. עבודה זו נסתרת, נמצאתי בליבו של האדם, היא המרומזת בבחינה ג' ד' בחינות דאור ישר, בה מקבל האדם הערה חלקית. במצב זה ישנו כבר רצון עצמי של שימוש באנוכי של האדם, בפרטיות שלו, שפועלת למען הכלל. אין זה גילוי גמור של האנוכי של האדם, אך היא התחלת הגילוי, גם כך דבר עצום גדול ונשגב. כן, זה כמו מדרגת נשמה כבר. זה מדרגה גבוהה כבר. אבל יש יותר. להיות במקום זה אינו דבר פשוט. מסוכן הוא, היות והאדם משתמש כבר בתאוותו העצמית, וצריך לחשוש הוא בבחינת קברות תאווה. שלא יגבור עצמה בגילוי פרטיותו. עכשיו זה מתבטא גם בגשמיות עצמה בצורה פשוטה. אבל פה מדברים דווקא ספציפית על מדרגות רוחניות.
כשאדם בא להשתמש בפרטיות שלו בעבודת השם, אז צריך להיזהר. כי הוא עושה כבר בקבלת אורות. עכשיו זה מדובר על בעלי מדרגה, אבל זה פועל גם עלינו, גם בלא לשמה, עוברים את המצבים האלה, רק במסגרת הלא לשמה. למשל, נגיד אדם התחיל, זה רק משל, כן, נגיד אדם התחיל ללמד. אז זה יהיה כמו מדרגת החי נגיד. זה פתאום מערב את עצמו בלימוד, את הדעות שלו, את ההסברים שלו. יש פה סכנה. אם הוא לא עבר הכנה טובה בקטנות שלו, בעיבור שלו, כמו שרואים, רוב המלמדים, היו 10 שניות בעיבור, ובנו תורה משלהם. לקחו מה שנוח להם, מלמדים מה שרוצים, את השקרים, את הקשרים. מצד שני, אבל אם אני לא אביא את הכישרון שלי, אז אין בזה ייחודיות. אז זה באמת מצב מורכב, היות ואנחנו מדברים פה בדרך האמת. לכן, עכשיו הבאתי משל מללמד, כי יש בזה הנאה, אבל פה מדובר על אורות ומדרגות רוחניות מאוד גבוהות. אבל זה עובד לגמרי בכל המדרגות הפשוטות והרגילות של הלא לשמה, של העולם הזה, של האימונים, ויותר מזה, אם לא נתאמן שם, גם לא נגיע למדרגות האלה. בכל מקרה, בגילוי תאווה, כדי שתהיה למען שמו יתברך, זקוק האדם לתעצומות נפש וכוחות אדירים של קדושה, כדי שיוכל להתהלך במדרגה זו. במצב זה נמצא האדם בבחינת טרם יקראו ואני אענה. אין עזרה מלמעלה באופן אוטומטי. אין לך אבא שיסמוך אותך על שולחנו, ואין לך אמא שתישא אותך ברחמה. מה שלא תעשה מצד עצמך לא תקבל בכל אופן בגלוי, כן. זה מצב לא פשוט, כי פה לקחו לאדם את הגלגלתא בעיניים, או נקרא לזה את הגלגלי עזר. במצב החי, היות וזה מערב את הרצון של התחתון, את ההשתתפות העצמית שלו, לוקחים לו את הגלגלי עזר, ופה העבודה מתחילה להיות מאוד מאוד קשה. אבל רק ככה הוא מתקדם באמת. כמו אדם שחזר בתשובה, או פתאום מתקרב לפנימיות התורה, מרגיש הוראות מטורפים, או חזר בתשובה מהחילוניות, או חזר בתשובה מהחרדיות, או מהחיצוניות התורה, ובא לפנימיות, מרגיש הוראות אדומים גם, עצומים, תעצומות נפש, אבל אחר כך זה מסתלק כשהוא עובר למדרגה יותר גבוהה. אז שוב, במצב זה האדם נמצא בבחינת טרם יקראו ואני אענה. אין עזרה מלמעלה באופן אוטומטי. לכאורה כמו שהיה לו לפני. אין לך אבא שיסמוך אותך על שולחנו, ואין לך אמא שתישא אותך ברחמה. מה שלא תעשה מצד עצמך לא תקבל בכל אופן בגלוי. אז פה זה העבודה המאוד קשה של האדם. פתאום אין לו אור אוטומטי בתורה ומצוות, בתפילה, בסליחות, צריך הרבה עבודה. אבל אם הוא יעשה את העבודה, הוא קונה את זה מצד עצמו, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. ובהמשך גם הוא יוכל לזכות לאור הגנוז, כמו שנאמר בליקוטי מוהר"ן. מדרגת צדיק זו יוצרת מצב בו האדם מקבל עונש מיידי על מעשיו הקלוקלים. מקפיד בו הקדוש ברוך הוא כחוט השערה ואינו מוותר לו על מאומה. כאומן המבקש להקפיד באומנותו המשובחת כדי שזו תצא מושלמת ללא רבב. למשל, הוא לא כיוון לשם שמיים במצווה, מאוד קשה לו לעשות אותה. לפני זה, עשה אותה בהתלהבות והתרוממות. אבל זה היה בלא לשמה מאוד מאוד נמוך. והיה לו התלהבות כי זה היה ברצון לקבל, או כי הוא היה בגן ילדים. עכשיו הוא מתחיל את העבודה האמיתית, הקדוש ברוך הוא מדקדק איתו כחוט השערה. הוא עכשיו מרגיש את הקושי בעבודת השם. אבל מצד שני הוא במכון כושר להגיע ללשמה, ולא לבאר שחת. יש שחוששים להיכנס ללימוד הדרש ומעדיפים לעבוד במפעל פלסטיק. לעמוד מול מכונה אוטומטית, ולעשות את הפעולות הטכניות, כמצוות אנשים מלומדה. תדיר כל חייהם. לא אדם בונים הם וכל קיומם בעולמנו, מפריע ואינו מועיל. ומה שנתן הקדוש ברוך הוא גם בריות כאלו, ההולכות בדרך הפשט והרמז,
אמצעים הם ולא מטרה. פרם, הראוי לשחיטה לטובת האדם, שרק בהמה הם הראויים לשחיטה. ואין המדובר בגשמיות חס ושלום, את הרעיון של ההישארות במחשבה של פשט ורמז בלבד, הקיים בכל אחד מאיתנו, צריך לשחוט. ודייקנו פה, כדי שלא נתבלבל, שיש את הפשט והרמז שעומדים בפני עצמם, שזה הדבר הרע, שצריך לשחוט, ויש את הפשט והרמז שבאו לשמש את הפנימיות, שזה דווקא דבר טוב וזה חלק מהתפתחות. והם מכינים את האדם לדרש. דהיינו לדרוש את השם. מי שמבקש להיות אומן אמיתי, מי שמבקש להיות עם הקדוש ברוך הוא בשותפות של אהבה, ראוי שיבנה עצמו בתוכו פנימה ויפסע ברגל בוטחת לדרוש מעצמו אהבת השם בפנימיותו. בקיצור, דרך הלשמה לא קלה, אבל זאת התכלית ואין ברירה גם. הבחירה שלנו מתי להתחיל את זה וכמה, אבל זה לא פשוט. סוד מדרגת המדבר, בעל אפשרות לגדילה וכן תנועה ממקומו כמו הצומח והחי. ייחודו הגדול שיכול לאהוב מחוץ לעצמו. הרחבנו בזה גם בהקדמה לפנים אורות ומסבירות, תראו את זה שם. זהו הבחינה הרביעית, בחינת A תחתונה בבחינת המלכות. דומה היא הראשונה שהיא הרמז. יש בחינה של עבודה עצמית, יש גילוי של בחינה חדשה. כאן כבר מדובר על תיקון שלם, בעוד שברמז התקיימה התכלית, רק בבחינת תאלם. כאן ישנו תיקון בבחינת גילוי. כאשר אדם בא לתקן את הפרטיות שלו בבחינת הסוד, כאשר יכולו לגלות את האנוכי שלו, יש אני שקנה את החף ונהיה האנוכי. אם קנה את החף הנכונה, אז האנוכי שלו קדוש. אם נשאר עם אנוכי שהוא בעל מנת לקבל, שזהו הטבע איתו נולד, מנותק ומהבורא, באותו בשינוי צורה מהבורא. בסוגריים ראה פרי חכם סדקף דאנוכי. מלכות באופן רגיל גנוזה ברדלה, ראש דלא את ידה. מקום לא ידוע ותיקונה קשה. אם מנסים לתקן אחוריים אלו מלכות זו, ללא הכנה מספקת, עלולים ליפול כמו אחר שיצא לתרבות רעה. ובכל אחד מאיתנו יש את בחינת אחר. כאשר מגלים את הסוד בבחינת העין המשמח, הגילוי גדול עד מאוד. אור העצמות מתפשט בנברא ללא גבול. מה זה אור העצמות? אור חוכמה. מה זה הסוד? הרצון הפנימי של האדם שרוצה לקבל את הטבת הבורא. למה זה סוד? כי זה מוסתר מהאדם. מגיע האדם לאהבה שאינה תלויה בדבר ממין הבית. המתקן גם את תת מודע ולא רק את המודע. מה זה תת המודע? יש לנו הרבה רצונות, אנחנו רואים רק חתיכה קטנה מהפאזל בכל זמן נתון, כי זה חלק מהמציאות של תיקון הזמן והמקום, הרחבנו מזה בהקדמה לפנים אורות מסבירות ובמקומות המתאימים. ואם נתפלפל על דרך הקדמה לטס, אז תת המודע זה כמו יהיה הרצונות לקבל שלו שלא מתוקנים ומוסתרים ממנו, והמודע זה הרצון להשפיע. כל זדונותיו נהפכים לזכויות, והוא כמעיין המתגבר. מגיע אדם זה למשיח של עצמו לגדלות ההשגה, בבחינת וידעו אותי למקטנם ועד גדולם. מצד החומר הלימודי, חוכמת הקבלה נחשבת לסוד של התורה. לימוד הקבלה ללא כוונה נכונה, היא כגוף בלי נשמה. גם לימוד הקבלה, למרות גדלותה, יכול להוות מכשלה לאותם המבקשים ללמוד אותה רק בחיצוניותה. הבעל שם טוב ותורת החסידות העמיקו, חקרו ודרשו את עבודת הנפש של האדם ולא הסתפקו רק בלימוד החיצוני. הגדיל לעשות בעל הסולם ונתן לנו סדר מופתי של לימוד ודיוק אלוקי בעבודת השם. בהסתלקו לא תיראנו בודדים ובנו בכורו ממשיך דרכו, הרי ברוך שלום הלוי אשלג זצוקל,
סידר לנו באופן שלם את עבודת השם. לבל נטעה ללמוד חס ושלום את תורת הקבלה בחיצוניותה, שזה דבר שהוא פגם מאוד מאוד גדול, שכאילו לומדים את הרוחניות כדי להלביש אותה לתמורות גשמיות. זה הפך האמת הגמור. יש המנסים להציג את חוכמת הקבלה כמדע. וכל המבקש לשמור נפשו ירחק מאלו, כמתווכי קשת. עוקרים הללו את רוח היהדות, את פנימיות המחויבת להיות בלימוד חוכמת הקבלה. כן, הקבלה היא לא מדע חיצוני, והיא גם לא מדע רוחני. היא כן, אבל זה חלק ממנה. הקבלה בעיקרה היא אמונה. דהיינו, כמו אהבה. אהבה זה לא מדע, אהבה זה אמונה. אתה יכול לעשות הכל ולא לאהוב. אין ספר לאהבה, זה בכאילו. אתה יכול לעשות הכל ואין אהבה בלב. זה לא מדע. אבל זה נכון שיש בקבלה הרבה מדע. אבל זה לא מדע יווני, זה מדע אמוני, זה משהו אחר לגמרי. מדע בבחינת דעת, חיבור. בית רעות עומדות בפני האדם כאשר מבקש ללמוד קבלה, שמהם עליו להיזהר במאוד מאוד. האחת, שעל האדם לעבור על אף לא אחת מההלכות המעשיות של מצוות התורה. אל ישים ליבו לאותם המתחכמים לומר שהמצווה היא אור חוזר והכל בפנימיות. צריך לקיים את ההלכות המעשיות בעולם הזה, נתפסות בחושים הגשמיים. חייבים לקיימן קלה כחמורה, שבלעדיהן לא ניתן להגיע לפנימיות המסודרת על פי האמת. זאת אומרת, ההלכות הן מחויבות, למרות שזה רק חיצוניות, וזה נכון, אבל בלי החיצוניות הזאת לא מגיעים לפנימיות. עם זאת, זה בסדר שכל אחד יעשה בקצב שלו, רק שידע שזה האמת לקיים. כי אם לא, הוא טועה. אבל לכל אחד יש לו את הניסיונות שלו, את האימון שלו, את המקום שלו, שלא יגיד אני אלמד פנימיות וקבלה רק שאני אקיים הכל. לא. עדיף, אבל אם לא, אז לא נזרוק את הכל. תעשה מה שאתה יכול ותתקדם. אבל לדעת את האמת שהיהדות, ההלכות הם חלק מהפנימיות. השנייה, הרעה נוספת, המשתרשת והולכת, היא הרצון להשיג תמורות גשמיות מחוכמת הקבלה. מנסים הללו להפוך היצרות, ועל כך מרעישים מאוד את הארץ. זה גורם לרעידות אדמה, צריך להיזהר. מנסים הללו להפוך את השפחה לגבירה, להעביד את הרוחניות לטובת הגשמיות. זאת אומרת, כל העסק בקבלה זה כדי לגרד אורות לגשמיות, זה הפוך מהאמת לגמרי. מחפשים הללו שדות בחוכמה כדי להגדיל את אנוכיותם, להגדיל את עלתם האישית, בדיוק ההפך מפנימיות התורה. למרות האזהרות, אל יניח אדם ידו מעסק בחוכמה זו, שלכך נוצר. רק דרך חוכמה זו בימינו ניתן לקמוץ משהו מן המשהו מהאמת, הכל כך רחוקה מדורנו המסואב, שפניו כפני הכלב, כמו שאומרת המשנה. זאת אומרת, מתוך שלא לשמה בא לשמה, אין לנו ברירה. אבל לדעת לאן לכוון. אוקיי. שאר השאלות והתכנים הרחבים אפשר לראות בספר. נקרא את הסיכום. לא קראנו את השאלות, אז כדי להבין את הסיכום, כדאי ללמוד את השאלות, אבל נקרא בכל זאת ככה. זה בעצם סיום הספר, אז שיהיה חתימה. משה רבנו אינו מת. האמונה קיימת בלב האדם, צריך הוא לעוררה. הדרך לעורר את האמונה שבאדם, ועל ידי כך להביא חיים לעצמו, לגרום להערה רוחנית על ידי קיום תורת ישראל בכל רבדיה. קבלת תורת ישראל יכולה להיות רק לאחר שנאת דרך אומות העולם שבאדם. מהי דרך אומות העולם שבאדם? להשפיע על מנת לקבל או לקבל על מנת לקבל. מוכרח האדם ראשית להתגבר על השממה הרוחנית העופפת את אומות העולם.
שבו רק אז יוכל לגלות את משה רבנו שבתוכו, ולהזריח את האמונה בנפשו, כך שתבער באש ההתלהבות של אהבת השם. על האדם להסתכל בדברים האמורים בתורה, ולא די לו שיקראה ממעלה למטה. רמז לכך נותנת לנו התורה שמתחילה בבית, ומסתיימת בלמד. בל מהמילה בליה, שהיא בחינת בל שצריך להופכה ללב בבחינת אור חוזר. על האדם לנהוג את בחינת יהושע שבו, לחזור מסופה של התורה לתחילתה בבחינת לב. הוא הרמז שהאדם צריך לקנות מתוך ליבו את האמת. זה כמו העבודה ממטה למעלה. עבודת הלבנה. לא די שתאמר לאדם ממעלה למטה. לצורך כך זקוק האדם למלחמה מתמדת בעולו ויורד בתנועה בלתי פסקת של ימין ושמאל, לקראת ביאת משה רבנו לתוכו פנימה ללב אוהב השם. אז ורק אז ראוי שמשה ייכנס לארץ ישראל בבחינת משיח צדקנו. אז יהושע ומשה יהיו חטיבה אחת, ויעבו בעזרת השם יום שכולו אור, אמן ואמן. בעזרת השם נעשה ונצליח, נזכה להאזנה, וזאת הברכה, זאת זה המלכות בעבודת השם, ברכה זה בחינת בינה. נזכה לראות את טוב פני המלך, את המזרח, ונעלה מעלה מעלה בפנימיות התורה, ואהבת השם, יראת השם, ותכליתנו, אמן ואמן. תודה רבה. אני אשמח מאוד שתצטרפו לטלגרם שלי, הכתובת למעלה בצד ימין. כאן. כי נשלחים שם דברים שהם לא עולים גם ליוטיוב, אז מאוד כדאי. ואני אשמח אם תירשמו כחברי מועדון, או תלחצו על כפתור התודה, כדי לסייע בהוצאות היקרות של פרסום התכנים והחזקתם ברשת. תודה רבה, ושנזכה לקבלת התורה בפנימיות. אמן דחוף. תודה.